ונחמן מברסלב עליו, השלום סוטה הגנלו, על כל ישראל מסביר. מה זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? אני צריך להגיד שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. מה זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? עוד פעם השם אחד, של מה? שמע ישראל השם אלוקינו אחד, די. אומר הרב, ידוע שהשם י' כו' כזה רחמים. אלוקים זו מידת הדין. שמע ישראל השם י' כו' כשזה רחמים, ואלוקינו שזה מידת הדין, זה השם אחד, זה אותו אחד. זה הכל רחמים, זה הכל אחד. חס ושלום, אין שני רשויות. כמו שיש בר מינן אל הטוב ואל הרע. בר מינן! אחד. אחד. הכל זה לתכלית הטוב. כל מן דוד רחמנא ליתן דוד. הקו הוא אחד. שירה מקרבת את האדם אל הבורא. הודעה מקרבת את האדם אל הבורא. להודות, טוב להודות לאדונה ולזמר לשמך העליון. טוב להודות. להגיד בבוקר חסדך למולדתך מרגלות. בבוקר, להגיד בבוקר חסדך. שיש בוקר שהכל אור, שהכל מסודר, הכל טוב, הכל זורם, הכל מצביח. אבל האמונה מתי מתבטאת, אחים יקרים, דווקא בלילות, בחושך. שם אור לי. מי ששם מתבונן רואה את האור של השם. השם אף פעם לא עוזב.